חקירת משטרה מותחת, יחסים הרסניים בין בני נוער ובעיקר הרבה דרמה. 4 שנים חלפו מאז פגשנו אותם על המסך. דודי, אני מגיע. מחר נחזור שוב אל הבלש רמי דודי ואל החוקרת מורג. אז הם חקרו תקרית ירי בבית ספר תיכון. הפעם תיפתח חקירה אחרת לגמרי. כך הרבה זמן, כן, 4 שנים. זה... וכמה סדרות צפיתם בין לבין, זה מלא. אבל אנשים זוכרים את זה, וזה כיף, כי הם מחכים למשהו. בלק ספייס נרכשה אז על ידי נטפליקס ונצפתה בלא מעט מדינות, מהודו ועד צרפת. באקלים שאנחנו חיים בו עכשיו, קצת קשה לדמיין הצלחה בינלאומית כזאת של סדרה ישראלית. מעטים הפרויקטים שאני אומר מראש, אני יודע שזה יצליח. יש משהו ספציפית בז'אנר הזה שאנחנו חולים עליו. אנחנו חולים עליו, אנחנו סאקרים של האפל, של האסור, של הטאבו, של מה יכול היה לקרות, ושל דמויות הירואיות ושבורות. לתפקיד של הבלש הבכיר רמי דודי, גורי אלפי נכנס אחרי עשורים על המסך, רובם דווקא כקומיקאי. עכשיו הוא מספר שהוא בעצמו לא היה בטוח שהוא מתאים לתפקיד. פרויקט הזה הייתי רק בחרדה, ממש, רק בחרדה, כי אמרתי אוקיי, אבל זה לא מוזר שאני עושה את זה, זה לא נראה ממש מוזר. זה מעין ויכוחים כאלה שלאט לאט ירדו, ולאט לאט ההגנות שלי ירדו, ואז יותר יותר התחברתי לדבר והתמסרתי לדבר. היי. כל כך נחוף. שלום גם לך, מורג. התראינו איזה 2.5 שנים. שלום, מורג. למה אני פה? הוא טוען שהוא מצליח לשמור על הפסון גם מאחורי הקלעים. תראי, אני לא רוצה לשבור לו את המילה. אבל אני חושבת שאם אני בסביבה... אני מנסה ככה למשוך אותו קצת לקלילות. בלק ספייס תשוב מחר לעונה שנייה בישראל, שונה מאוד מזו שעזבה ב-2020. אבל היוצרים מאמינים שהמסר העיקרי שלה, לפקוח עיניים למה שקורה לילדים שלנו, רלוונטי גם היום. אני בטוח שיש הרבה דברים שאני לא יודע. על דינמיקה של ילדים והאינטראקציה שלהם, ודברים שאני בטוח... לא בקלוז פרנדס כדי לגלות ולהבין, אבל אני חושב שזה גם בסדר שיהיו להן סודות. זה חלק ממה שצריך לקרות בגיל הזה.